אדוני היושב ראש, בלי שום קשר לדיון עכשיו שמתנהל, יושב פה בן אדם שהיום פוטר. פוטר על ידי שר האנרגיה מתפקיד היועץ שלו, בגלל שהוא הרשה לעצמו לכתוב דברים הזויים ומזועזים ברשת, וברך את היטלר על זה שהוא רצח יהודים אשכנזים. אני, לא, לא, סליחה, סליחה, מבקשת, רק רגע. אני מבקשת, סליחה, אני לא, יושב ראש. סליחה, לא, את לא, את יכולה לדבר לעניין. בבקשה, לא מתייחסים לאנשים שיושבים פה. אני לא חוקר בעברם של אנשים שיושבים פה, וזה לא, לא, רגע. ולא, ככה אתה נותן לאיש, תודה רבה. האיש של קמפיין השמאלנים הבוגדים להישאר. הוא נחשף אתמול בערוץ 11. תודה, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. בתור מי, תזכירי מה שהוא אמר. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. הוא יועץ. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. סליחה, סליחה. זה מי שאמר שחבל שהיטלר לא גמר את ברק? חברי הכנסת, עובד, בבקשה. נדן כתב, היום אני מברך למה, אני מבין למה היטלר. שחבל שהיטלר רצח 6 מיליון. יוליה, כל אירופה שיתפה פעולה איתו. יוליה בזכות דיבור. תודה. רואים, יש החלטות מנהליות. ארז, יוליה בזכות דיבור. בבקשה. תודה. אני חושבת, אדוני היושב ראש, לפת הכבוד של ועדה, היה ראוי שהבן אדם הזה לא יהיה נוכח בחדר. אבל זה כל אחד, מה שנקרא, מצפון. נכון. אני בטוח שבוועדות שאת ניהלת, הוצאת אנשים לפי השאלה מה הם אמרו או לא אמרו מחוץ לחדר הוועדה. בבקשה, תודה.